טוב, אני... בוקר טוב לכולם. ממש תענוג לראות קהל גדול כזה שבא לשמוע קצת ולראות קצת על פרשת גולי האצ"ל והלח"י, אל תשכח גם אותם, באפריקה. כמה עובדות בהתחלה ואחר כך ננסה להבין את התופעה. ב-19 באוקטובר 1944 היה מצב חירום במחנה המעצר בלטרון, ונלקחו 251 עצירים שהיו שם. אני פותח סוגריים, לא כולם מבינים את ההבדל בין עצירים לאסירים. העצירים שאנחנו מדברים עליהם היו לוחמים של ארגוני המחתרת אשר נעצרו בלי משפט על סמך סעיף 15B לתקנות ההגנה שהוציאה ממשלת המנדט כדי לדכא את היישוב ואת ארגוני המחתרת. ובסעיף הזה נאמר suspected to be a terrorist, דהיינו חשוד או חשודה בטרור. 251 עצירים כאלה נלקחו למטוסי דקוטה. אולי מישהו עוד זוכר שגם בחיל האוויר שלנו הם המשיכו לטוס. או הנה, יש כאלה שהטיסו אותם. ולקחו אותם מ... אז קראו לו עוד שדה התעופה לוד, או מתל נוף. לקחו אותם מתל נוף אל אסמרה, בירת אריתריאה. שם הורידו אותם מהמטוסים, העלו אותם אל מסעיות, כשהם כבולים זה לזה. תכף אספר לכם משהו על שניים מן הכבולים. והביא אותם למחנה שנקרא סמבל, לא הרחק מהסמרה. כך התחילה הפרשה שנמשכה מאוקטובר 44 עד יולי 48. יולי, המדינה קמה במאי, אבל הם החזיקו את הבחורים שם עד יולי. מה היה המניע לגרש אותם לאפריקה? תודה רבה. הרעיון כולו נבט במוחו של מי שהיה מזכיר הממשלה בממשלת המנדט וממלא מקומו של הנציב העליון, שנעדר מהארץ באותה תקופה מסיבה זו או אחרת, כמדומני שהוא היה חולה, אבל אני לא בטוח. הוא חשב שאם יצליחו לקחת את הקבוצה של הפעילים המרכזיים שישבו אז בעיקר בלטרון ובעוד כמה מקומות בארץ, ויגלו אותה מן הארץ הרחק לאפריקה, יצליחו להשתיק את ארגוני המחתרת. כלומר, זאת לא הייתה סתם נקמה, זאת הייתה חשיבה אסטרטגית. איך אפשר להיפטר מהמרד שהחל כמה חודשים קודם, המרד שעליו הכריז מנחם בגין? אם ניקח את האנשים שמעורבים בזה ונגרש אותם הרחק, הם יתעסקו בעצמם, המשפחות שלהם יתעסקו בזה, לא יהיה מרד. הוא כמובן טעה. הגירוש לאפריקה חיזק עוד יותר את המחויבות, את הנחישות, את הרצון להמשיך לפעול לסילוק השלטון הזר מהארץ. הם גורשו מהמשפחות? לא. המשפחות נשארו כאן. יושבים כאן כמה מבני המשפחות. גם אני. אני אספר לכם,
כי יותר קל לשמוע את הדברים בצורה של סיפור. לילה אחד, בחודש מרס 1944, הקיפו כוחות צבא ומשטרה את הבית שבו גרנו בתל אביב, ברחוב נחמני מספר 19. את זוכרת את הבית. הוריי, שהיו פעילים באצ"ל, נכללו ברשימה שהכין המלשין, בעצם היחיד שיצא מתוך שורות הארגון. אדם, למה להזכיר את שמו, אבל זה ארכיון, אז צריך, יעקב חילביץ'. יעקב חילביץ' היה שמו. והוא מסר רשימה די מדויקת של מפקדים ולוחמים שהיו בשורות הארגון באותו הזמן. לכאורה די בכך שהשמות מופיעים ברשימה. אבל קרה עוד משהו באותו ערב. אמי, זכרונה לברכה, הייתה בין שאר פעולותיה במחתרת גם הקריינית של תחנת כל ציון הלוחמת. ואבי, זכרונו לברכה, בין שאר פעולותיו, היה עוסק בלוגיסטיקה והיה מלווה אותה למקום שממנו היו משדרים, ואחר כך מישהו היה צריך לבוא ולקחת את המזוודה שבתוכה היה המשדר, כל העסק נכנס לתוך מזוודה אחת, ולקחת את זה למקום מבטחים. אותו אדם באותו ערב לא הופיע. מעשה שטן. אז אבא לקח את המזוודה, והוריי הלכו הביתה. גרנו יחד עם סבא וסבתא שלי, הוריו של דוד רזיאל, ושמו את המזוודה בבוידם יחד עם כלי הפסח. והנה באותו ערב מופיעים השוטרים והחיילים הבריטים. הייתי אז ילד בן 4 ומשהו, התעוררתי מהשינה, ראיתי כל כך הרבה אנשים זרים בתוך הבית, ופניתי לאבי ואמרתי לו, אבא, גרש את הגנבים האלה, הם יקחו לי את הצעצועים. הם לקחו את הוריי. ושניהם ישבו בבית הסוהר. אמא הייתה בחיילי בית לחם, ואבא היה, איפה לא, בלטרון, באקו, בקישלה בירושלים, ואחר כך עם החבורה באפריקה. מי היו שם? חלק מהאנשים שהיו שם, היו לימים נושאי משרות בחירות במדינת ישראל. היה שם יצחק שמיר, לימים ראש ממשלה. היה שם יעקב מרידור, שר בישראל, שמואל תמיר, שר בישראל, חיים קורפו, שר בישראל, מרדכי ציפורי, שר בישראל. את אומרת לא לפי כישורים שלהם. לימים, אחרי עשרות שנים. אליהו לנקין שהיה שגריר, כמה וכמה חברי כנסת לעתיד, מאיר שמגר, נשיא בית המשפט העליון. ואמרתי לכם שאספר לכם על שניים שהיו כבולים זה לזה, שמגר ואבי היו כבולים יד ביד במסע משדה התעופה אל מחנה המעצר. והם נמצאים שם, באריתריאה. משם הם הועברו אחר כך, אחרי בריחות. אלוף הבריחות היה יעקב מרידור. בעברו מפקד האצ"ל, באותו הזמן סגן המפקד. והגלו אותם למקום אחר, יותר גרוע, לסודן, בלב המדבר. ובסוף העבירו אותם מסודן לקניה. בקניה הם היו במחנה גילגיל, ועל זה ודאי תשמעו אחר כך באחת ההרצאות. סליחה, שם הם היו עד הסוף. חלק מהם הצליחו לברוח. היו 9 בריחות.
רוב הבורחים נתפסו אחרי זמן קצר. רק מעטים הצליחו לברוח. לנקין היה הראשון שהצליח להגיע לחוף מבטחים, אחר כך גם מרידור ושמיר הצליח להגיע. אבל הרוב לא, הרוב נתפסו והוחזרו למחנה המעצר. העצורים המשיכו לנהל בתוך מחנות המעצר הללו גם חיי חברה, אבל גם בעצם צורה אחרת של הלחימה בשלטון הזר. קודם כל בעצם העובדה שהם היו מאורגנים ומאוחדים ומלוכדים, שהייתה להם מפקדה שהפעילה אותם, שלא נמצא ביניהם אפילו אחד שהיה מוכן לשתף פעולה. ואם אתם מכירים את התופעה המכונה בפסיכולוגיה תסמונת סטוקהולם, לא היה אחד שלקה בזה שהזדהה עם השובים. וחיי המחנה התנהלו על ידי אנשי המחנה, על ידי העצורים. והם באו בכל מיני דרישות אל השלטונות, אל שוביהם. למשל, שיהיה אוכל כשר. וזה לא היה דבר של מה בכך. בהתחלה רצו לתת להם רק מנות קרב מעודפי הצבא הבריטי. אנחנו מדברים על התקופה שעדיין הייתה שלהי מלחמת העולם באירופה. ובמזרח הרחוק זה נמשך עוד זמן. ובתקופה הזאת, לצבא הבריטי היו הרבה מנות קרב, רצו לתת להם מנות הקרב האלה, והם בשלב מסוים הכריזו שביתת רעב. אמרו, לא, עד שלא תביאו לנו אוכל כשר, ואנחנו רוצים שיהיה גם איזה רב, שיהיה שוחט. ובסוף הבריטים נכנעו והביאו את זה. הרב הרצוג עזר באמת בעניינים האלה. הם הוציאו עיתון פנימי, הם העלו מחזות פנימיים על החיים במחנה ועל המחתרת, והיו מצליחים להשיג פה ושם ידיעות. אחד מאמצעי התקשורת שהיום כבר עבר מן העולם היה מכתבים. עוד לא המציאו את הסמארטפון, לא היה וואטסאפ. ולכן כתבו מכתבים ומכתבים ארוכים, ובתוך המכתבים היו מעבירים גם ידיעות בצופן כזה או אחר. וכך הם ידעו על כל מיני דברים שנעשים בארץ. גם היה להם רדיו. בסך הכל, כשמסתכלים על זה בפרספקטיבה היסטורית, אפשר לחשוב על עמים ומשטרים אחרים, חוץ מהאנגלים, שהיו מתנהגים אל הצורים מהסוג הזה בצורה פחות ג'נטלמנית. והמבין יבין. היה להם רדיו והם שמעו חדשות. אבל הם גם דיווחו מהמחנה לארץ, והם היו צריכים לקבל אישור מהמפקדה בארץ לבריחות. הבריחות שסיכנו את הבורחים מאוד מאוד. ואולי גם את האחרים. ואולי יכולה להיות לזה השלכה בכלל על הפעולות בארץ ועל המצב ביישוב. לכן שמרו על צינורות קשר. והמשיכו בצורה כזאת את המאבק ואת הלחימה. הם חיברו עם נון. דוד ניב, שלימים היה עורך דברי הכנסת, חיבר שיר שפתח במילים, הם לא ישברו אותנו. אני אכבד את המזגן וזהו. כן, תקשיב. עשיתי על קירור.
דוד ניב, שלימים היה עורך דברי הכנסת, חיבר שיר שפתח במילים, הם לא ישבנו ואנו גם לא נחוף הגב. חיילים אלמונים לא דוד ניב חיבר, אלא אברהם שטרן חיבר, ועשה את זה עוד בשנות ה-30, ב-32. טוב. טוב, יש אוויר צח, אפשר להמשיך. בארץ המשפחות, כמובן שיתוף מלא של מפקדת האצ"ל וגם הלח"י והמפלגה הרוויזיוניסטית והסתדרות עובדים לאומית, כל הגופים האלה פעלו למען שחרור העצירים. הוקם ועד שעסק בזה, ונעשו כל מיני פעולות סיוע ועזרה למשפחות. גם לילדים, לקחו אותנו למשל לקייטנה ברמת גן. אתה היית שם? אתה היית. סליחה? אמא שלי לא הוגלתה, נשים הם לא הגלו. אמא שלי נלקחה לבית הסוהר לנשים בבית לחם, והייתה שם רק במרכאות 7 חודשים, כי היא עמדה ללדת את אחותי. וכמו שאמרתי על האנגלים, שהייתה בהם מידה של ג'נטלמניות, לפני הלידה הם שחררו אותה. אבל היא הייתה במעצר בית, והייתה צריכה להתייצב פעמיים בשבוע במשטרה, ולמעשה... כן, לתקופה מסוימת, כי אחר כך הם עצרו אותה שוב, ואז לקחו אותה לטרון. ורוב הזמן, אחי ואחותי, עליהם השלום, ואני גדלנו על ידי סבא וסבתא שלנו. טוב, אני אגיד לכם שלא היה קל לגדול בצורה כזאת, פשיטה. אבל דיברתי על המכתבים. המכתבים הללו, שרבים מהם נשמרו, גם מכתבים שהוריי החליפו ביניהם מבתי הסוהר השונים, ואחר כך כשאימא שוחררה והתכתבה עם אבא, המכתבים האלה קיימים ואנחנו רוצים גם לפרסם אותם. לפני זה האוריגינל יימסר למכון ז'בוטינסקי, שם זה צריך להיות. באחד הימים אולי יהיה מסע ומתן בין מכון ז'בוטינסקי לארכיון המדינה על כל הדברים שיש במכון, נראה. עותק בוודאי, בלי שום בעיה. וזה סיפור מעניין. ישנם המכתבים של יצחק שמיר לאשתו, שיצאו לאור בספר. מכתבים לשולמית. מעבר לכך, צריך לציין כמה נקודות. הזכרתי לכם שהיו במחנה כמה אישים שלימים מילאו תפקידי מפתח במדינת ישראל. זה יפה מאוד. אבל כמה יודעים על קיומם של המחנות האלה, על העצורים שהיו שם, על ההגליה, על החיים במחנה, ועל אותם האישים.
מעטים מאוד. לא יודעים. מדוע לא יודעים? מכיוון שבמשך שנים רבות הייתה הדרה של האצ"ל וגם של הלח"י מהזיכרון הלאומי. בכוונה, כאקט פוליטי מצד הממשלה שכיהנה אז, בעיקר מצד ראש הממשלה הראשון שזכויותיו רבות מאוד מאוד, אבל בנושאים האלה לא הייתי מלמד עליו סנגוריה. התגלמות והתגשמות כל הדברים. וההדרה הזאת גרמה לכך שבתודעה הלאומית התקבעה המלחמה לשחרור האומה רק מכיוון אחד. ולמעשה עד היום קשה להתמודד ולהתגבר על התופעה הזאת. אתן לכם דוגמה פשוטה. שנים רבות לא יכלו לשדר בכל ישראל, שהיה תחנת השידור הממלכתית והיחידה, את השירים של ביתר, של האצ"ל, את חיילים אלמונים. באותן השנים שידרו בכל יום, בבוקר, בצהריים ובערב, פעמים רבות, ועיני אינה צרה בהם, את שירי הפלמ"ח, את שירי ההגנה, במידה פחותה את הבריגדה. ועל ידי זה קיבעו בתודעה של שני דורות נרטיב היסטורי מסוים, שאם להתבטא בעדינות, היה רחוק מלהיות מדויק. ופה אומר דבר בנימה ביקורתית כלפי המחנה שממנו גם אני בא, לא עשינו מספיק מאז מאי 1977. ניסינו כמה דברים כדי להתגבר על ההדרה הזאת, למשל האירועים שנעשו ב-78 במלאת 30 שנה להקמת המדינה, כאשר בפעם הראשונה קיבל נשיא המדינה בביתו את המשפחות של עולי הגרדום, שהוצאנו בולים עם דמויות של מפקדי המחתרות, ושהיה המצעד שבו צעדו יחד באצטדיון של האוניברסיטה בירושלים אנשי ההגנה, האצ"ל והלח"י. זה יפה, אבל זה רק התחלה קלה, ואחר כך היו כל מיני עיסוקים אחרים לממשלה באותו הזמן, והיה קשה להתפנות לדברים האלה. אתם יודעים, היה שלום, ואחר כך הייתה גם מלחמה, והיה מצב כלכלי מסוים, והעסק נגרר. אני מקווה ש... יש כעת התעוררות והכרה מאוחרת בערך של פעולות המחתרות. אני מקווה שבתוך שנה, שנה וחצי, יצא לאור מחקר שאנחנו במכון ז'בוטינסקי יוזמים על האפקט שהיה בבריטניה לפעולות של המחתרת בארץ. מחקר שנעשה במתודולוגיה היסטוריוגרפית קפדנית מאוד על ידי מומחה ממדרגה ראשונה, לא ישראלי, ואני מקווה שהדברים יעשו את הרושם הדרוש.
בסופו של דבר, ביולי 48, הם חזרו. זה היה אחד הימים הנפלאים שאני אזכור כל ימיי, כשם שאני זוכר את יום המאסר שלהם. נאספנו בחצר של מצודת זאב בתל אביב. נאספנו בחצר של המצודה בתל אביב כדי לקבל את העצורים. הנה ראיתי את אבי, אני הייתי הבן הבכור וזכרתי את דמותו של אבא ומיד רצתי אליו והמשפחה התאחדה מחדש. וכך גם משפחות אחרות. זה ככה בקיצור נמרץ על הפרשה הזאת. יש להוסיף הרבה מאוד פרטים, אבל אני לא רוצה להלאות אתכם. הזמן מתחיל לברוח, ואני רואה שאיציק כבר קם מן הכיסא. לא, זה בגלל ה... ואני הגעתי לנקודה חיובית, אז פה אפשר לסיים. שלחו לך עשן, שלחו לך צפצוף. מה נשאר כבר לעשות? אז תודה רבה לכם שבאתם ושאתם מאזינים לנו.